אז היי, תפוחים, תפוחים מושלמים, יפים, כאלה מהפרסומות, נכון? כזה, וואו, הבריאות, סמל של בריאות. לפעמים, מגעיל, מגעיל, לזרוק מהר לפח, שמישהו ייקח את זה מכאן, נכון? אז לא. כי 50% או אולי קצת פחות, תלוי איפה, של המזון שלנו נזרק לפח, וחלק גדול מהסיבה זה בגלל שזה מגעיל. אז זה מתחיל אצל החקלאי שלומד שלקוחות לא יקנו את זה, והסופרמרקטים לא יקבלו ממנו כזאת סחורה, אז מראש התפוחים האלה נזרקים כבר בשלב של החקלאי. אם הם מגיעים בכל זאת לשוק באיזשהו מצב טוב, אבל בשוק, בסופרמרקט, או אצלנו בבית, במקרר או על המדף, זה קורה. עוד בזבוז מזון הוא גם בשלב של הסופרמרקט, שזורק כל הזמן, מוציאים מהמדפים דברים שלא נראים טוב. וכמובן בבית, אנחנו שמים דברים במקרר, זה מתקלקל, זורקים. חשוב מאוד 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 שנפתח גישה חדשה למזון שלנו. שממנה גם יכול לצמוח תיקון עולם שלם, בגלל שבזמן שאנחנו זורקים מזון שפשוט לא נראה טוב, אז רוב העולם בעצם סובל ממחסור במזון, וזה גם לא צודק וגם לא נכון אקולוגית. ומעבר או בנוסף לראייה הגלובלית, כשאנחנו מגלים את האפשרויות של כל מה שאנחנו יכולים לעשות עם מזון שהוא כביכול מקולקל, אז החיים שלנו יותר מעניינים, יותר טעימים וגם יותר יעילים. אפשר לחסוך הרבה כסף אם אנחנו נשתמש בכל שארית מזון ונמצא מה לעשות איתה. אז הדבר הראשון שאפשר לעשות זה להפסיק כמובן לזרוק זבל לפח, ובמקום לזרוק אותו לפח, לזרוק אותו לקומפוסט, ואז להכין בעצמנו אדמה פוריה, ובשלב מתקדם, כשאנחנו באמת מתפנות לזה, אפשר אפילו גם להתחיל לגדל את המזון שלנו. אבל רק לזרוק לקומפוסט בלי לגדל שום דבר מהקומפוסט שעשינו, זה כבר תרומה עצומה לאיכות החיים שלנו ולחיבור שלנו לאדמה, ועוד נדבר על זה כמובן בפרקים של הקומפוסט. מה שחשוב בשלב הזה להבין, זה שהדבר הזה שכל כך מגעיל אותנו, אני זוכרת את עצמי כילדה, ומה ילדה? עד גיל 40, הייתי רואה כזה דבר, זה היה ממש מגעיל אותי ודוחה וגורם לי לתחושות מאוד מאוד לא נוחות בכל הגוף. מאוד שווה להתגבר על התחושות האלה. כי בעצם, כל פעם שאנחנו רואים כזה דבר, זה הזדמנות לפגוש את המוות ולפגוש את היחס שלנו למוות. וזה הזדמנות לנשום רגע ולהבין שמוות הוא חיים. זאת אומרת, היה תפוח, בא כנראה זבוב, אני מחפשת איזושהי דוגמה טובה, בא זבוב ועקץ אותו והטילה בו ביצים, ואז גם באיזשהו שלב אנחנו קורש, אנחנו גם פוגשות רימות, ורימות זה סיפור בפני עצמו, שגם נראה לי אנחנו נקדיש פרק אולי לרימות, אבל באמת סופר מגעיל אותנו נורא, ואז יש איזשהו פגע, לאו דווקא מזבוב, גם איזושהי פגיעה, ולחיידקים יש הזדמנות להיכנס ולהתחיל לאכול. מה הם אוכלים? את הסוכר. הם אוכלים את הסוכר, ובעצם מה שמתחיל להיווצר כאן זה תהליך תסיסה. ואם אני רוצה להיות יותר מדויקת ולהשתמש במונח מדויק ולא להגיד את המילה הכללית חיידקים, בעצם אנחנו מדברים כאן בשלב הזה על שמרים. המון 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 סוגים של שמרים, זה לא השמרים שאנחנו קונים בסופר שפשוט משובטים משמר אחד שהוא פשוט הכי יעיל כדי להכין לחם, להטפיח לחם ויהיה לנו שיעור שלם על לחם. זה כל מיני, המוני סוגים של שמרים, הם נמצאים בכל מקום סביבנו, ומה שהם מחפשים זה סוכר. כשיש סוכר, הם נכנסים, מתחילים לעשות את העבודה. ועכשיו אנחנו כבר מתחילים להיכנס לעולם שמוכר לנו, עולם של הלחם, של היין, של החומץ, בהחלט מוצרים שהם קבילים, אנחנו קונות אותם בחנויות, בסופרים, בשוק, וזה נראה בסדר גמור. בדרך, מהתפוח המושלם לחומץ תפוחים, וזה חומץ תפוחים שהכנו פה בבית, יש את זה. וזה בסדר. זה פשוט, ככה זה נראה. זה תהליך התסיסה, הוא טבעי והוא אפילו בריא. אז איך אנחנו מגיעים מהשלב הזה של הגועל
לבקבוק חומץ לחלוטין מתקבל על הדעת שאפשר להשתמש בו לסלט וגם לניקיון כל הבית, וגם לזה עוד נקדיש זמן בפרקים הבאים. מתגברים על הגועל, פשוט מאוד. אז בואו נתחיל בעבודה. לוקחת סכין ומחפשת את הנקודה שאולי היא באמת עובש, ואותה אני זורקת באמת לקומפוסט. האם אפשר לזרוק דברים שהעלו עובש לקומפוסט? כן. זה בדיוק מה שקומפוסט עושה. הוא לוקח את כל החומרים המתפרקים ומזמן עוד המון המון מגוון של מיקרואורגניזמים וחיות, וכולם ביחד בחגיגת חיים, החיים שלהם, שחוגגים על המוות של התפוח, והתוצאה זה אדמה פוריה. אז אני מחפשת כאן את החלקים שהם באמת עובש, והעובש הוא לא בריא לנו ולא טוב לנו. אז אני מוציאה אותו החוצה לקומפוסט. ואני רואה שיש פה עובש ממש בפנים. אז אני מוציאה אותו החוצה. עכשיו שימו לב לתמונה היפה הזאת. החצי הזה הוא הכי לחלוטין. אז למתחילים, להשתמש בסכין, להוציא את החלק הטוב ולאכול. אין, עם החתיכה הזאת אין שום בעיה. אז כבר הוצאנו מפה אוכל. למתקדמים, קומפוסט, ולמתקדמים יותר, לא קומפוסט. פה יש לי חתיכה שאני יכולה להשתמש בחוש הריח שלי ולהריח אם יש שם עובש, או שזו תסיסה שהיא דווקא לא עבשה ושאני יכולה אפילו ליהנות ממנה כאוכל. לוקח זמן לפתח את חוש הריח ולחזור לאינטואיציה, שכמו שכבר הזכרתי בפרק על הקרוב, היא שם וגם בטינקטורות. האינטואיציה שם, היא רק מחכה להתעורר. אז בהתחלה אנחנו לא נהיה בטוחים וכדאי להתייעץ עם מישהו שיש לו יותר ניסיון, מישהי שיש לו יותר ניסיון. ואני יכולה להוציא את הדבר הזה עם כפית ולשקול לאכול את זה. אני יודעת שזה מגעיל. אני יודעת. לוקח איזשהם כוחות נפש או אולי מדיטציה שאנחנו יכולות לעשות בימים של קורונה ושקט. לשבת מול זה ולחשוב, למה אני בעצם לא אוכלת את זה? ומה היה קורה אם באמת היה מחסור של מזון? ואני חושבת שבימים אלה אנשים מתחילים יותר לחוש מה זה אומר מחסור של מזון, ומתחילים לחשוב על מצבים שהיו ומצבים שיהיו, שבהם לא יהיה לנו אוכל. או יהיה אוכל, אבל הוא לא יהיה כזה זמין וכזה נגיש. ואז אנחנו מתחילות לחשוב, אולי אני יכולה לאכול את מה שאתמול זרקתי בלי לחשוב פעמיים. אז מה שאני עשיתי לפני יומיים, זה לקחתי המון תפוחים שנפגעו והתקלקלו, ועשיתי הפרדה כמו שהראיתי עכשיו, עובש לקומפוסט, ואת מה שנראה לי אכיל, שמתי בצנצנת. נראה, טעמתי, הרחתי, ועכשיו, אם אני אגיש לכם צנצנת כזאת, ואני אגיד לכם, תראו, ריבת תפוחים, או רסק תפוחים מוחמץ, מאוד מאוד בריא, לא נראה לי שמישהו יגיד שזה מגעיל. זאת אומרת, יש אנשים אולי ששונאים רסק, אבל בגדול, יש בחנויות צנצנות שכשפותחים אותם, מוצאים כזה דבר, וזה רסק גרבר, רסק תפוחים, מה יותר לגיטימי מזה, נכון? אז בתוך תפוח כזה, שאנחנו קראנו לו עד לפני רגע, תפוח רקוב מגעיל לזרוק, יש בעצם חלק שהוא תפוח, וחלק שהוא רסק תפוחים. רסק תפוחים מוצס, מאוד מאוד בריא, מאוד טעים, פשוט להפריד, לתת לזה את הקונטקסט הנכון, וקיבלנו המון אוכל, המון אוכל. אולי זה הזמן לציין שהתפוחים והרימונים האלה הגיעו אלינו מחקלאית שמפיצה מזון ישר מהחקלאי, וזה מה שמאפשר לה להביא פירות שהם סוג ב'. סוג ב', זאת אומרת, היא לא הייתה יכולה למכור את זה לסופרמרקטים ולחנויות, לא בשלב הזה של ה... תרבות השלטת, יכול להיות שמחרתיים זה כבר ישתנה וזה יגיע גם לחנויות. סוג ב' שאנשים כמונו בעץ בעיר מאוד שמחים לקבל ושמחים לראות את זה מתקלקל על המדפים שלנו פה בעץ, וכל יום יש איזה פרויקט הצלת אוכל אחר ומקבלים הרבה מוצרים. בשביל להכין חומץ, אני צריכה צנצנת, פרי ש... הוא לא למאכל מבחינתי, אבל הוא כן סוכרי.
אנחנו רוצים לזמן את השמרים, לכן אנחנו צריכים לספק להם סוכר. אז אני עוברת כאן לרימון. הנה, רימון עקוץ, ואפילו יש כאן קצת עובש. אני מוציאה את העובש, ופה זה נפלא, ואני אוכל, ופה זה כזה חצי-חצי. ואם אני אריח את זה, יש לזה ריח של יין, כי בעצם מה שנוצר פה זה אלכוהול. מה שהשמרים מייצרים, ואנחנו יודעים את זה מהתהליך של ייצור יין, זה אלכוהול. אם אני אקח את הגרעיני רימון, ואני אפרק את זה, תכלס מה שאני עושה הרבה פעמים בארוחות שלי, זה שאני לוקחת את הרימון, כולל האלה שהם כבר קצת אלכוהולים, ואני מואכת את זה עם הידיים, ככה. אני מואכת את זה בצלחת שלי, ואז אני אקח כוס יין, ומה שאני אקבל פה זה לא פחות מיין רימונים מדהים. אז שוב אנחנו רואים את הנושא של ההקשר. אם אני אגיש לכם את הכוס הזאת, ואני אגיד, הנה, יין רימונים, אז מן הסתם תשתפו פעולה עם הסצנה, כן? מריח טוב, נראה טוב, כוס יין, בטח תרצו לטעום, ותאמינו לי, זה טעים. ממש טעים, וגם בריא. אבל אם אני אראה לכם את זה, ואני אגיד לכם, יין רימונים, אז תגידו לי, מה הקטע שלך? רימון רקוב. אפשר לקנות בחנות יין רימונים, ואם היינו הולכים ובודקים מה קורה במפעל של אותו יצרן שמייצר יין רימונים, היינו רואים שהוא מקבל רימונים סוג ב' או תפוחים סוג ב' מהחקלאי שזה ככה שאריות שנמכרות יותר בזול, והוא מכין מזה מוצרים. האם זה רע שמכינים לנו מוצרים מפירות רקובים? בעולם אחד זה יכול להיות וואו איזה גילוי, ממש מגעיל, אבל בעולם החדש אנחנו רואים לא, זה מעולה. יצרנים מוצאים דרכים להשתמש בכל חלק של הפרי, בכל שלב של החיים שלו, כדי לייצר תועלת, וכדי לייצר מזון, וכדי לייצר אדמה או חומץ. וזה החיים האקולוגיים, זה כך דברים עובדים בטבע. לכל דבר יש שימוש, כל פסולת היא מזון, כל פסולת היא מוצר מועיל לייצור אחר. אין בעצם פסולת, אנחנו מדברים על זבל, כל זבל הוא מזון. זוהי סגירת מעגל המזון והזבל. אז נחזור לחומץ. כמו שאתם רואים, כבר התחלתי פה את העבודה. אני לוקחת את גרעיני הרימון, שלא בא לי להכין מהם כרגע את היין רימונים שלי, וגם לא בא לי לאכול אותם. זה נגיד החלקים האלה, לגמרי מושי, ושהם לגמרי אלכוהולים, ואני מוסיפה אותם לצנצנת שכבר התחלתי. אז ברוב הפעמים, חומץ זה משהו שאני עושה מיום ליום. הצנצנת עומדת במטבח, ואני יודעת שזאת צנצנת של חומץ רימונים. פה יש לי צנצנת של חומץ אפרסמונים, שעשיתי לפני חודש. אז התהליך הוא כזה. אני שמה את הפרי, אני יודעת שהוא סוכרי, ואני יודעת שהוא סוג ב' מבחינתי, בתוך צנצנת. אני מכסה את הפרי במים, וככה מיום ליום אני כל הזמן שומרת על איזשהו יחס בין הפרי למים, עד שאני מקבלת צנצנת סגורה עם די הרבה פרי, אתם רואים, זה עמוס בפרי ומים, ואני מכסה את הצנצנת בבד וגומיה. עבר חודש, אני מסירה את הבד והגומיה, ואני מסננת את החומץ כדי להפריד בין הפרי לנוזל. בשלב הזה, שוב, אני אשתמש בחוש הריח, בחוש הטעם, כדי להרגיש אם החומץ שלי כבר מוכן, וגם זה כמובן עניין של ניסיון, וגם פה אפשר להתייעץ עם מישהי שכבר יש לה ניסיון בהכנת חומץ. פה בכלי אני אקבל את הנוזל, ופה למעלה אני אקבל כל מיני תופעות, למשל תופעות שכל מי שמכינה קמבוצ'ה מזהה מאוד יפה. זה תוצר לוואי של פעילות מיקרואורגניזמית סימביוטית. זה בעצם סימביוזה של חיידקים, מיקרואורגניזמים מסוגים שונים, שמייצרים מין שכבת צלולוז כזאת נורא מעניינת, שעוד נדבר עליה בעונה הבאה, יהיה לנו שיעור קמבוצ'ה. ועוד כל מיני תופעות ששוב,
אפשר להגיד, איך ידוחה, מגילה, מה זה הדבר הזה, למה את נוגעת בזה? ואפשר גם לעצור, לנשום, להכניס את הידיים לזבל ולהתיידד איתו. וליצור איזשהו ביטחון פנימי שהכל בסדר. אני לא הולכת למות בגלל שנגעתי בתוצר הזה של חיידקי חומץ או סימביוזה שלמה של מיקרואורגניזמים שמייצרים פה חומץ בריא וטעים, וזה גם מאוד נעים בידיים, אז אני מאוד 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 ממליצה, וגם זה בריא לאור הידיים, כי האור שלנו אוהב חומציות קלה, הוא חומצי בעצמו, ואם תרשו לעצמכם את התענוג הזה של להכין חומץ, אז אתם תרגישו אחר כך את התחושה הנעימה הזאת בידיים, שכאילו עשיתם לעצמכם ספא. עכשיו קיבלנו פה את החומץ שלנו, ניקח עוד כוס יין, שזה יהיה לחלוטין אטרקטיבי. קיבלנו חומץ אפרסמונים נפלא. את החומץ הזה אני אבקבק ואני אעמיד על מדף, ובבקבוק לאט לאט שאריות הפרי, ממש לאט, זה לוקח כמה שבועות, יורדות, ולאט לאט אנחנו מקבלות חומץ שהוא צלול, צלול ומאוד מאוד יפה. ושוב, זה חומץ שאני יכולה לתת למישהו במתנה, והוא לא יגיד איכסיה מגילה, פירות רקובים, אלא וואו, חומץ, ממש טעים, יפה. אני יודעת שיש אנשים שלא אוהבים חומץ, תבדקו עם עצמכם אם אתם חושבים שאתם אחד מהאנשים האלה שלא אוהבים חומץ, תבדקו את עצמכם עם חומץ תוצרת בית של מישהי שאתם מכירים. אם זה עדיין מגעיל, אתם כנראה לא אוהבים חומץ. אבל יכול להיות שאתם לא אוהבים חומץ, כי החומץ שאתם מכירים זה החומץ שמגיע מהסופרמרקט, וזה הרבה פעמים חומץ סינתטי מאוד מאוד חזק, שיש לו באמת ריח מאוד מאוד דוחה. הריח הזה הוא הריח של החומצה הציטרית, שאפשר לייצר אותה בצורה סינתטית, אבל כאן בחומץ הטבעי הביתי שלנו, היא נוצרת על ידי מיקרואורגניזמים שאוהבים אלכוהול. אז דיברנו קודם על על אלה שאוהבים את הסוכר, על השמרים. הם באו, אכלו את הסוכר ויצרו אלכוהול, ואז נקבל את הסיידר ואת היין, את הבירה. בשלב הבא, אנחנו יודעים שכשיין מתקלקל הוא הופך לחומץ. אז חדשות, הוא לא באמת מתקלקל, הוא פשוט הופך לחומץ, שלפעמים הוא עדיין טעים לשתייה, אבל הוא בעיקר טעים כחומץ לסלט. זה מה שנקרא חומץ בין יין, בין יין, או כל חומץ שאנחנו מכינות בבית עובר את אותו תהליך בדיוק, סוכר לאלכוהול, אלכוהול לחומצה ציטרית. קיבלנו חומר שהוא גם לסלט וגם לניקיון. ובעניין הזה אני רק אוסיף, ואולי נקדיש לזה עוד פרק בהמשך, שהדבר הזה שקיבלתי פה אחרי שסיננתי את הנוזל, זה איזושהי איסת פרי מוצס, שאת זה אני אעביר תחינה נוספת במעבד המזון, ומה שאני אקבל זה משחת חומץ שהיא נהדרת לשטיפת הכלים. עכשיו, מה זה נהדרת? אני אוהבת אותה. הרבה אנשים שמגיעים לעץ נגעלים ממנה בטירוף, כי אני נותנת להם משחת מנגו מוצס כדי לנקות שאריות אוכל מהכלים, וזה מרגיש נורא מוזר בהתחלה, ויש אנשים שאף פעם לא מתגברים על הגועל. יש את אלה שכנראה הם כמוני וממש אוהבים חומץ, שמתגברים על הגועל די מהר, ומגלים שזה מנקה את הכלים ממש יפה. אז בסדר, לא כולם חייבים תמיד לשטוף כלים, מי ששוטף כלים אוהב את משחת החומץ, וגם מגלה שזה ממש ממש טוב לאור הידיים, אז גם נעים לשטוף כלים עם המשחה הזאת. וזה עוד נדבר הרבה בפרקים הבאים על הרגלי ניקיון הבית שלנו ואיך הם יכולים להשתנות לטובה. אז אני חושבת שזהו. אני ממש אשמח לשמוע מכם, אני ממש ממליצה לא להתעלם מהרגעים האלה שבהם אפשר להיזכר במוות, להביא אותו אל החיים, לעבוד איתו, ולראות איך חיים חדשים נוצרים מסביבנו כל הזמן בבית שהוא יותר ויותר חי, במקום יותר ויותר מת, מה שעושה האקונומיקה למשל. וכן, תכתבו ותיצרו קשר אם יש שאלות, איזשהו חוסר ביטחון, אנחנו כאן לשירותכם. תודה רבה שהייתם איתנו גם היום, בפרק מגעיל במיוחד. תודה רבה.